שחקלת, בשכל יוחק ברית עולם בל יוחק, דברם את יצחק עולך, ואי לגור בצרב, עקדה לגדור בצרך ורחמים לגדור, ולעצון אל הכל, עורר הגבורתך, להקיד תרדמים למענך תבדל, חרדים נדמים להמשיך רחמך וחלך משמי נרומים אין מלך יושב על כיסא רחמים ומתנהג בחסידות אוכל המונות עבור האוויר לישון לישון הרבה מחילה לחטאים וסליחה לפושעים עושה אצל הקודם כל בשר ורוח אוכל האדם להם דומה אין אורדן ולומר לדעות שלו שישראל לכולנו היום בראשון שישראל אמו שהודעת לעולם מקדם וכן כתוב בתורתך וירד אדוני מערד ויתייצב ממושב ויקרא בשם אדוני ושם נאמר ויעבור אדוני Don't check it.